אמרתי להם זהו,
עכשיו אני צריכה לדרוש את משיח. ככה זה היה בחלום, אני הייתי מופתעת. ממתי את מדברת על משיח? אמרתי לעצמי אתמול בחלום. אבל אותיות משיח זה אותיות ישמח, וישמח משה במתנת חלקו. בכל אחד מאיתנו יש נקודה של משה, ומשה מתפלל על כולנו בזמן הזה. שיר את הניגון שלך במיתר או בקשת. את נפשי אני אתן לו, את כל מילותיה יסדר מחדש בניגון המקודש. את נפשי אם ינגן את ניגונך, אז אהיה שמחה להשיב אותו.